בבורסה לניירות ערך מתנהל גם מסחר במלווה קצר מועד, אגרות חוב שבנק ישראל מנפיק. כמו שאנחנו רואים פה, יש לנו 12 סדרות של מק"מ, כאשר 4 ספרות האחרונות של כל מק"מ מציינות את החודש ואת השנה. אז המק"מ מספר 1 ייפדה בחודש אוגוסט 2017, שזה בעוד 22 ימים. המחיר של המק"מ הזה הוא 99.99, כאשר הפדיון שלו הוא 100, כלומר מי שיקנה את המק"מ ב-99.99 יקבל בעוד 22 ימים 100. המק"מ נסחר בדיסקאונט, כלומר במחיר שהוא נמוך מ-100, וההפרש בין 100 למחיר משקף את שיעור התשואה של המק"מ לתקופת ההחזקה. אם נסתכל על מק"מ מספר 12, שיפדה בחודש יולי 2018 בעוד כשנה, אז מי שקונה אותו ב-99.88, המק"מ ייפדה ב-100, כלומר הקונה יקבל 2 אגורות תשואה, שזה למעשה נמוך מאוד, שיעור תשואה מאוד מאוד נמוך, כיוון ששיעור הריבית היום הוא 0.1%, וזה משקף את שיעורי התשואה למק"מ. אז מי כן קונה? למה קונים מק"מ? קונים מק"מ זה כמו אפשרות להחזיק את הכסף בפיקדון, שקלי, לא נושא ריבית כמעט, אבל מבטיח שההחזקה הזו נעשית באמצעים בטוחים, כי זה הלוואה שניתנת למעשה לבנק ישראל. אנחנו רואים פה את הברוטו להחזקה, שיעור התשואה הברוטו שהוא מאוד מאוד נמוך, שיעור תשואה של 0.13, שיעור תשואה של 0.112, שיעורי תשואה מאוד נמוכים ומאפיינים את המק"מים בשנים האחרונות, ושוב בגלל ריבית בנק ישראל. אין מסחר כמעט במק"מ, כיוון שלא כדאי לקנות ולמכור ולשלם עמלות קנייה ומכירה ולקזז מהתשואה שאין כמעט. אז מי שקונה מק"מ הוא מחזיק אותו בדרך כלל עד לפדיון.